באוניברסיטאות בארץ אפשר לראות בכיתות, על המדשאות ובמעבדות סטודנטים מכל הדתות והלאומים יחד, אבל כשמגיעים למעונות בטכניון בחיפה, את יום הלימודים מסיימים הסטודנטים בדירות נפרדות. חשוב לי שבדירה יהיו רק יהודים. זה משהו שהוא אפשרי. יש הפרדה. יש הפרדה. מה, הפרדה מלאה בין יהודים לערבים? כן, כדי למנוע חיכוכים מיותרים. אחרי הביטנים לא מכריש את ההפרדה בפני התחקירן שלנו, אמרי. גם בשיחה עם מנהל המעונות מבהירים שגם בלי הבקשה, כך פועלים בטכניון. אנחנו משתדלים מראש לשבת את זה בצורה הזאת. מלבד מקרים חריגים, אנחנו לא מערבבים. לא מערבבים בין יהודים לערבים. נכון. אז הסיכוי שבו יהודי, אני אגור בדירה, באותה דירה במעונות עם ערבים? שואף לאפס. וזה לא משהו שמבקשים בעקיפין. לפי מספר אחראי ביטנים במעונות, האפשרות מופיעה באופן רשמי בבקשה לקבל חדר במעונות הסטודנטים. אני חשוב לי להיות בדירה של רק יהודים, שלא יהיו איתי ערבים. אמרו לי שאני צריך לדבר עם מישהו מהאחראים. בבקשת מעונות יש לך שם אופציה שאתה מבקש להיות רק עם יהודים בחדר. רציתי לשאול שאלה. מה קשור לכם? שבדירה שלי יהיו רק יהודים, שבדירה הייתי במעונות יהיו רק יהודים. אתה יכול לבקש, יש חופציה כזאת. כן, יש חופציה לצמן היהודים וחילונים מוסלמים, יש כל מיני אפשרויות. אני רוצה להיות בדירה רק של יהודים, בלי ערבים, זה אפשרי? אפשר, יש חופציה כזאת, אתה יכול לבקש. אתה רוצה לשמור על מצוות או רק יהודים? ואין לי מה להתבייש, הרבה מבקשים, זה מקובל לבקש שזה יהיה רק דירה של יהודים. זה מקובל לבקש, הכל בסדר. ויש גם קודים מה כדאי להגיד לסטודנט מעבר לטופס הבקשה, שלא רוצה לגור עם ערבים במעונות. הטכניון לא עושה עם זה בעיות, לא יתקבלו עליי באיזה, אתה יודע, עין עצומה. ממש לא אכפת להם. הבנתי, ואני יכול פשוט לבוא ולבקש להגיד ככה, כאילו גם בעלתה, אני לא רוצה להיות עם ערבים בדירה ולא יתקבלו. תשתדל להגיד את זה, אתה יודע, יותר מעודן, שזה לא יישמע יותר מיני גזעני, ויותר בקטע של אני שומר כשרות, תתתתתתה, בבקשה, תשים אותי ככה וככה. בעיקרון הם לא שמים. אני חושב שזה מאוד טבעי שסטודנט שלומד כל היום בטכניון, והוא לומד עם סטודנטים מוסלמים, נוצרים, דרוזים, צ'רקסים, סטודנטים בינלאומיים בני דתות שונות ולא משונות, רוצה לחזור הביתה לאיזושהי סביבה תרבותית שהוא מכיר, אז שהוא יוכל לבקש לקבל אותה כדי שתהיה לו סביבת לימודים אופטימלית. כשאנחנו מתעקשים לבדוק האם ניתן לבקש הפרדה על רקע אחר, במנהל המעונות מבהירים שיש בכל זאת גבול. אפשר לתת עוד הפרדה נניח על תפיסה הדפה מינית או דברים כאלה, נניח אם חשוב לי שכל הבחורים שיהיו איתי בדירה יהיו סטרייטים. לא משהו שאני מכירה אותה. אתה יכול אחרי השיבוט לבדוק את זה עם האחראי אזור, זה כבר לא אנחנו. אנחנו לא עושים הפרדות דבר על רקע כזה, זה כבר מוגזם קצת. רק על רקע הלאומי. נכון, נכון. אנחנו נטיות המינית של, נטיות מיניות של בן אדם, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא בודקים את זה, ואנחנו גם לא מפרדים לפי זה. אבל הלאום כן, אין לי מה לדעת. כן, כן, לאום כן. זה מה שאומרים בטכניון, שם דוחים מכל וכל את הטענות בדבר אפליה או הפרדה מכוונת לכאורה בין סטודנטים על רקע דתי, לאומי, מיני או גזעי. אנחנו גאים על כך שאוכלוסיית הסטודנטים והמרצים משקפת נאמנה את פניה של אוכלוסיית המדינה על כל גווניה. לאלפי הסטודנטים המתגוררים במעונות ניתנת האפשרות לציין עם מי יעדיפו לחלוק חדר, וזאת מתוך רגישות לצרכים של בני מגזרים שונים ובעקבות ניסיון מצטבר של עשרות שנים. חלק מהסטודנטים בוחר להתגורר עם סטודנטים מרקע דומה, חלק אחר בוחר להתערות בקרב בני מגזרים אחרים. אלה וגם אלה נהנים מיחס שווה ומתנאים זהים, וכל טענה אחרת בעניין אינה נכונה.